בתור שאלה עכשיו, משאלון 581, זה חורף 2013, שאלה בהסתברות. כן, אפשר לומר, זה הסתברות עץ. מתחילה ככה. הקישור השאלה למטה, אנחנו מתחילים. בחדר אחד נמצאים K נשים ו-K גברים. K גדול מאחד, כמובן. בחדר 2 נמצאים K נשים ו-3K גברים. כן, זה מספר. מטילים קובייה מאוזנת, אם מתקבל מספר המתחלק ב-3, בוחרים בזה אחר זה בלי החזרה שני אנשים מחדר אחד. אם מתקבל מספר שאינו מתחלק ב-3, בוחרים בזה אחר זה בלי החזרה שני אנשים מחדר 2. נראה בהתחלה מבלבל, אבל להתאפס על זה, זה לא כזה מסובך הסיפור. כאשר בוחרים באופן זה, ההסתברות לבחור שתי נשים מחדר אחד גדולה פי 15/7 מההסתברות לבחור שתי נשים מחדר 2 מצייד K. אז המשחק פה, אנחנו עומדים לפני המשחק. זה לא לקחת חדר ולבחור שני אנשים מחדר א', שני אנשים מחדר ב', אלא המשחק קודם כל זורקים קוביה. ואז אם יוצא תוצאה כזו וכזו, אני בוחר את חדר אחד, אם יוצא תוצאה כזו וכזו, אני בוחר את חדר 2. לכן העת שלנו מתחיל בזריקת קוביה. אני זורק קוביה. אם יצא, ככה אמרו, אם זה מתחלק, אז מתחלק ב-3. מה ההסתברות שזה מתחלק, שיצא לי לנו מספר שמתחלק ב-3? איזה אפשרויות יש? 3/3 זה 1, ו-6. 6/3 זה 2. אז מתחלק ב-3, יש לנו שתי אפשרויות בקוביה. 2/6. אז נרשום 2/6. זה אומנם שליש, אבל אני אכתוב 2/6. לא מתחלק, זה יהיה המשלים, אבל אנחנו יודעים שיש 4 מספרים שלא מתחלקים ב-3. 1, 2, 4, 5. אז 4 מספרים מתוך 6. אז קודם כל, הסיכוי שאני אבחר, זה אני בוחר את חדר 1. וזה אני בוחר את חדר 2. כלומר, יוצא לי מספר שמתחלק ב-3, אני בוחר את חדר 1. מה ההסתברות שאני אבחר את חדר 1? זה 2/6. ואז משם אני בוחר בזה אחר זה שני אנשים. שתי אנשים זה שתי בחירות, זה שתי קומות. כאשר בכל אחד זה איש, אישה, איש. אישה, איש וכו'. וכולי, על כל הענפים האלה, כנראה בחדר 2. אם יצא לי חדר 2, גם פה אני בוחר 2. אז זה שתי קומות של עץ, וגם פה יש אישה, איש, ואישה, איש וכולי. עכשיו, אני לא ממלא עץ כזה בהתחלה, בתחילת שאלה, במספרים או באותיות או במה שנתנו לנו. אני קודם, לרוב מתמקדים איתנו בענף מסוים. אז במקום להתבלבל ולמלא את כל העץ ולבזבז זמן וגם לקשקש, בואו נתמקד. סידרנו את העץ. עכשיו בואו נראה מה רוצים מאיתנו. כאשר בוחרים באופן זה, כלומר אם נשחק במשחק הזה, ההסתברות לבחור שתי נשים מחדר אחד גדולה פי ככה וככה מלבחור שתי נשים מחדר 2. בואו נראה מה ההסתברות לבחור שתי נשים מחדר 1, זה המסלול הזה. שתי נשים מחדר 1 זה זה וזה. זה המסלול, זה הענף. אז בואו נראה, מה ההסתברות לבחור אישה? יש, אמרנו, בחדר אחד יש K נשים ו-K גברים. לעומת זאת, בחדר 2 יש K נשים ו-3K גברים. לבחור אישה, בפעם הראשונה, מה ההסתברות שאני אבחר אישה? מחדר 1, K, יש K נשים, מתוך כמה סך הכל אנשים? 2K. K נשים מתוך 2K אנשים. זה חצי, אם אני אצמצם. נשאיר את זה בינתיים. למה אני משאיר? כדי שנבין מה יהיה בהמשך. עכשיו אני בא להוציא עוד פעם מישהו מחדר 2, חדר 1. כמה נשים נשארו בחדר 1? כבר אין K נשים. יש K מינוס 1. כי הוצאנו אחת ולא החזרנו. כמה אנשים יש בחדר 1 כשאני בא להוציא את האישה, את האדם השני? היו 2K אנשים סך הכל. ויצא 1 ולא החזרנו. לכן ההסתברות להוציא אישה מהחדר השני, מהחדר אחד, בהוצאה השנייה, זה. K מינוס 1, חלקי 2K מינוס 1. זה מה שנקרא הוצאה ללא החזרה. את אותו משחק נעשה גם בחדר 2. בחרנו בחדר 2, יצא לנו לבחור חדר 2. ההסתברות לבחור אישה זה K, יש K נשים, מתוך כמה בן אדם יש פה? 3-4K. אם אני אצמצם K, K זה רבע. אבל נשאיר את זה בשביל ההמשך. אחר כך צריך לבחור עוד אישה, דיברו על לבחור שתי נשים. הוצאנו אישה, אז לא החזרנו, ולכן יש לנו K מינוס 1 נשים, וכמה בני אדם יש בחדר 2? היו 4K,
הוצאנו אחד ולא החזרנו. ולכן לבחור אישה בחדר 2 בפעם השנייה זה K מינוס 1, נשים, מתוך כלל האנשים זה 4K מינוס 1. על אלה שני ענפים נתנו לנו מידע. אמרו לנו שההסתברות להוציא שתי נשים מחדר 1 גדולה פי 15.7 מההסתברות להוציא שתי נשים מחדר 2. אז בואו נראה מה זה להוציא שתי נשים מחדר 1, זה שתי שישיות כפול K חלקי 2K, אני רושם את הכל בינתיים, כן, על הענף זזים בכפל, כפול K מינוס 1 חלקי 2K מינוס 1. מה ההסתברות לבחור שתי נשים מחדר 2? 4 שישיות כפול K חלקי 4K כפול K מינוס 1 חלקי 4K מינוס 1. האם הם שווים? לא, הם לא שווים. אמרו שההסתברות לבחור שתי נשים מחדר 1 גדולה מההסתברות לבחור שתי נשים מחדר 2. פי כמה היא גדולה? פי 15 חלקי 7. את מי צריכים להגדיל? זה יותר גדול מזה. זה חדר 1. זה אמרו שהוא יותר גדול מזה. פי כמה? פי 15 חלקי 7. את מי צריך להגדיל? את זה, את הקטן. נכפול אותך כפול 15 חלקי 7 וקיבלנו שוויון. ועכשיו זה לפתור את המשוואה. אז בואו נראה, יש פה צמצומים. הנה ה-K שכבר מהתחלה אמרנו שאפשר לצמצם ולא צמצמנו. 4 ו-4, נכון? אני ארשום את זה ככה עכשיו קצת נקי. פה, שברים, מונה כפול מונה, מחנה כפול מחנה. כלומר, יש לנו 15 כפול K מינוס 1, חלקי, אני ארשום את ה-7 פה, וכפול 6, כפול 4K מינוס 1. כרגע לא מכפיל ביניהם, אני רק רוצה להסתכל. 2 ו-2 מצמצם, K ו-K מצמצם, קיבלנו פה 1 כפול K מינוס 1, חלקי 6, זה, כפול זה. לא למהר לפתוח סוגריים לכפל בהצלבה. למה? כי תראו, ברגע שיש לנו שבר, שווה לשבר, והכל פה כפל, אני יכול לצמצם את זה ואת זה. לצמצם. תחשבו, זה כאילו אני מחלק את המשוואה ב-K מינוס 1, ואז זה מצמצם. כמובן, K שונה מ-1. מצמצם, אז קיבלנו במקום כל אחד מהם, כמובן, זה לא נמחק ונהיה 0 או נהיה כלום, זה נהיה 1 במקום. בסדר? עכשיו אני יכול להחליף את זה ל... זה 15 שביעיות, היה פה. יש פה עוד משהו, אם כבר דיברנו על זה. 6 ו-6 גם יכול לצמצם, אותה סיבה שאמרתי לכם. תחשבו שאני כופל את המשוואה ב-6, כפול 6, כפול 6, 6 ו-6 מצמצם. והנה קיבלנו משוואה הרבה יותר פשוטה. ועכשיו נעשה כפל בהצלבה. זה כפול זה, זה כפול זה. 15 כפול 2K מינוס 1 שווה 1 כפול זה, כלומר 7 כפול 4K מינוס 1. נפתח סוגריים, 30K מינוס 15, פתיחת סוגריים שווה. 7 כפול 4 זה 28K מינוס 7. כל ה-K'ים נרכז אותם פה, זה 30 פחות 28 זה 2K, ואתה תעבור לצד שני, 15 פחות 7 זה 8. נחלק ב-2, קיבלנו ש-K שווה 4, שזה מה שביקשו בסעיף א'. סעיף ב', מצא את ההסתברות לבחור שתי נשים באופן שתואר. לבחור שתי נשים זה אפשרות אחת לבחור שתי נשים מחדר א', ואפשרות שנייה לבחור שתי נשים מחדר ב'. אז זה האפשרות לבחור שתי נשים. שתי נשים חדר א', שתי נשים מחדר ב'. אז עכשיו נציב מספרים בעצם. יש לנו שתי שישיות כפול. זה בעצם 4 חלקי 8. שתי K. K שווה 4, לא לשכוח, כן? אני פשוט מציב. זה 4 חלקי 8 כפול זה. זה 3, K פחות 1 זה 3, חלקי 2 כפול K, 8, 8 פחות 1 זה 7. זה הענף הזה. או, כן, שתי נשים מחדר א', או, שאומרים, או, עושים ועוד. שתי נשים מחדר ב', 4 שישיות, כפול K חלקי 4K, זה 4 חלקי 16, נרשום את זה ככה. כפול זה, K מינוס 1 זה 3, 4 כפול 4 זה 16, פחות 1, 15. ולקחת מחשבון לחשב את זה. יש דרך נוספת, טוב, לא כל כך מקצרים, אפשר לחשב את זה, והיות ואנחנו יודעים ששתי נשים מחדר א' זה פי 15 חלקי 7, אז מה שיצא לנו פה, שזה זה, אפשר לכפול אותו כפול 15 חלקי 7. בסדר, אבל זה לא נראה איזה ביג דיל שזה חוסך הרבה. וזה יצא 11 חלקי 105, את
תקליטו במחשבות כמו שצריך, זה מה שיוצא. אנחנו בסעיף ג' והוא הולך ככה. ידוע שנבחר לפחות גבר אחד באופן שתואר במשחק הזה. מה ההסתברות שנבחר בדיוק שני גברים מחדר אחד? אז זו בדיוק ההסתברות המותנית. מבוקש חלקי ידוע. הסתברות מותנית היא מצמצמת לנו את המרחב מדגם. היא אומרת הפעם זה שנבחר הוא לא מכלל האוכלוסייה אלא מקבוצה מסוימת. מה ההסתברות שיקרה מקרה כזה וכזה מתוך הקבוצה המצומצמת הזו? אז להסתברות מותנית אנחנו תמיד ניגשים מבוקש חלקי ידוע. הסתברות מבוקשת חלקי הסתברות ידוע. עכשיו אנחנו נרשום לעצמנו את המקרים. מה ידוע? נבחר גבר אחד לפחות. זה ידוע. ידוע שנבחר גבר אחד לפחות. תכף נעבור למספרים. מה מבוקש? שנבחרו שני גברים בדיוק מחדר אחד. אז, ועכשיו אנחנו עוברים למספרים. מה זה נבחר? ידוע שנבחר גבר אחד לפחות, זה יהיה במחנה. נבחר גבר אחד לפחות, בוא נראה, זה אחד או שניים. בוא נראה, אישה לא טוב לנו. אישה, גבר, זה טוב. אישה טוב, איש טוב. מה זה פה? אישה לא טוב, אישה איש טוב, אישה טוב, אישה איש גם טוב, גבר, שני גברים זה טוב, אחד לפחות. אז בעצם אנחנו צריכים לסכם את כל הענפים האלה, לחבר ביניהם ולכתוב את זה במחנה. שזה זה. אבל אנחנו צריכים להכיר מניסיון בעץ, כאשר אנחנו מתבקשים לסכום הרבה ענפים, אז אולי צריך לבוא מהצד השני. אם אני אסכום את כל הענפים, את כל העץ, אני אקבל אחד, זה כל האפשרויות. אז במקום לעשות את כל הענפים שאנחנו רוצים, נעשה אחד, שזה כל העץ, פחות הענפים שלא רוצים. מה לא רוצים? אחד פחות אישה. הם לא רוצים את זה. שתי נשים זה לא טוב, כי אז אין גבר. איפה יש עוד שתי נשים? ואת זה להוריד. את הענף הזה, אישה. כלומר, תעשה הכל חוץ מהאפשרות שיבחרו שתי נשים. אבל את ההסתברות הזו כבר חישבנו בסעיף הקודם ויצא לנו 11 חלקי 105. זה ההסתברות לבחור שתי נשים. זו, לבחור שתי נשים בכלל, מכל המדגם. אז אם אני עושה אחד פחות, השתי נשים זה מבטיח לי שזה שאר הענפים שיש בהם גבר אחד לפחות. ולמעלה צריך לבדוק שני גברים בדיוק מחדר אחד. איפה זה שני גברים בדיוק מחדר אחד? זה חדר אחד, שני גברים, איש או גבר. אז שתי שישיות, פה עוד לא עשינו, אבל תראו, זה ארבע גברים מתוך שמונה, נכון? אז כפול ארבע חלקי שמונה. כפול, מה זה האיש השני? הוא כבר לא יהיה 4 מתוך 8, יהיו 3, כי אחד יצא ולא החזרנו. מתוך 7, היו 8 אנשים לאדם בחדר ולא החזרנו, אז נשארו 7. זהו, קחו את המחשבון, תעשו זה חלקי זה ויצא לנו הפתרון. בדרך כלל ככה נוהגים לכתוב את זה ככה, תמיד תכתבו פה פי מבוקש וידוע, אז פה זה שני גברים, זה בעצם מה שכתוב פה. רק תעשו קו נטוי. בסדר, קו נטוי, שני גברים מחדר אחד, ופה ידוע, פה תכתבו את הידוע, נבחר גבר אחד לפחות. סגור סוגריים, ואז אתם רושמים את זה, את המספרים, ואז את התוצאה. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לך לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו נפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.